יא, בוקר. יש לנו מסיבה היום, בואו נתחיל להתארגן. יש לי שמלה, יש לי איפור, קדימה, בואו נעשה את זה. אוקיי, זאת השמלה שלי. עכשיו אתם תראו אותה. אוקיי, נחזיר את הפיג'מה, אפשר לשים קצת צומק. קצת פה, קצת שם. מוכן. בושם. נו, תתהפך. אוקיי, סיימנו. אין לי כוח לעשות כושר היום. נעשה 1, 2, 3, וקדימה, אפשר ללכת. נכון, השארתי את זה כאן כי תכננתי את המסיבה. בואו נמשיך ביום. אוקיי, אנשים, יש לנו מסיבה להתחיל היום. קדימה, בואו. מה הם עושים לעזאזל? מי תמונה יפה? כן, תמונה משנות ה-80, תמונה מהממת. אני מכיר אותך שתהי מבריקה. מה הוא עושה? אוקיי, קדימה שמושלם. איזה כיף. כן, אני ממש אוהבת לשחק בכדורים. מה הם עושים? אנשים? נכון, היא התעוררה. אוקיי, אז כמו שהבנתם, היום יש לנו מסיבה לתכנן. לא הבנתי שום דבר ממה שהיה כתוב פה. גם אני לא. אוקיי, אתם יכולים ללכת. כן, סוף סוף משהו שהבנתי. ביי ביי לכם. אוקיי, עכשיו שהם הלכו, אלה כל המוזמנים שיש למסיבה. זה סביר. כן, זה בסדר. זה מעולה. אוקיי, זה בסדר, אתם יכולים ללכת. אני מספיק בוגרת כדי להשגיח על מסיבה לבד, נכון? כן, אתם יכולים ללכת, זה בסדר. אוקיי, ביי, סומכים עלייך. היי, שלום בנות, כנסו. אתם יכולות לקחת כובע, ואם אתם רוצות חצוצרה קטנה כזאת. אוקיי, תודה. אני רוצה כובע. אוקיי, גם אני אקח אחד. ביי, תהנו. היי, מה קורה? ממש כיף. כן, קדימה, תקפצי. סיימנו לימודים. אתה יודע, יהיה ממש כיף בשנה הבאה. כן, אני גם חושבת. קדימה חברים, תקפצו. ממש כיף בשנה הבאה. אני גם חושבת. קדימה, נו, אני אעזור לך. אתה יודע? לא, אני לא יכולה. וואו, יש להם שם מבחר של משקפיים. מה זו התמונה הזאת? היא נראית משהו משנות ה-80. אולי רק תהיי בה קצת? אני לא בטוחה. אולי לא. או שאולי תגיעי. אוקיי, נגיעה קטנה. קטנה. אוקיי, קטנה. מה קרה? זה היה הוא. מה עשיתם? זה היה הוא. זה היה. רגע, אנשים, אני לא רואה, זוזו קצת. אוי, סליחה. המשקפיים. לכו, המסיבה נגמרה. קדימה. אוקיי, לכו הביתה. ביי.